מה שלומכם? לא עשיתי סרטונים מלא זמן. סליחה, אני מאוד מצטער. בואו לתרנגולות. ושחררנו גם את האפרוחים בלול. ואני ממש רוצה תודה על המנויים. אני מאוד מודה לכם. אני יוטיובר כבר מלא זמן. לא מלא זמן, אני פשוט העברתי את זה לטלפון אחר, את הערוץ, אבל הנה תרנגולות. אנחנו נשפץ את הלול, והנה הזכה היפהפה שלנו. הנה כל האפרוחים וכל התרנגולות. אנחנו נשים להם היום אוכל ומים, ומחר אני אצלם לכם איפה אני נוסע. אני נוסע מחר לחופשה, וממש כאילו תודה לכם. תסתכלו על הפלפלים, וואו, וממש תודה ממש. הנה אחותי שם, משי. טוב חבר'ה, מה אתם אומרים, להביא את החמור או לא? אני רוצה כבר לדעת.